התעוררנו בבוקר לכל הרעשת המדינה עם רעש פשוט לא רגיל של כיפת ברזל. אני שומע את כיפת ברזל כל דקה, כל שנייה יוצא טיל. מה זה הדבר הזה? נכון? טוב, פתחנו את הטלוויזיה, המשכנו להסתובב בבית, הכנו את הממ"ד, אמרו לנו, תכנסו לממ"דים. תכנס לממ"דים, אני רוצה לראות חדשות, אין טלוויזיה בממ"ד. אז המשכתי להסתובב בבית, עד שאחרי שעה הבת שלנו צועקת עלינו, מה אתם מסתובבים כבר? יש מחבלים בתוך הקיבוץ, תכנסו מהר לממ"ד. ובאזור ששתי הבנות שלנו ושני הנכדים שלנו היו, שם הייתה מלחמה. בבארי חיות נמצאות שתי הבנות, מחול וראומה. לראומה יש שני בן ובת, ליאור וגלי, ולמחול ישנם 3 ילדים. הקטן בן 1.5 שנה, 4 ו5.5. זאת אומרת, כשהדלת במצב נעילה, מי שבא מבחוץ יכול לפתוח אותה. זה נעילה נגד עדף של פצצות, אבל לא נגד פתיחה. עכשיו, מצד שני, כשאתה מחזיק את הידית, מאוד קשה לפתוח מבחוץ. יש לך יתרון יחסית מאוד גדול, כי היתרון של הידית הוא בפנים. פשוט החזקנו. אז הייתה לנו שקית ניילון, והיה לנו איזה כלי של פלסטיק שהיה לנו גם כן בתוך הממ"ד, והשתמשנו בכלים האלה, וככה שרדנו. מים היו לנו, כי כנראה לקחה קצת 2-3 בקבוקים כשנכנסנו לממ"ד, והיה לנו קצת מים לשתות. אנחנו בשעה 10 בערך, 10 ומשהו מגיעים המחבלים, החמאסניקים, הם באים מנסים, מתחיל רעש בתוך הדירה, אתה שומע שהם נכנסו, והם מדברים ביניהם, צועקים ביניהם, הם בעלי הבית, הם לא שואלים אף אחד. החזקתי את הידית חזק, הם באו, ניסו פעם אחת, ניסו פעם שנייה, והם פשוט, אנחנו החלטנו שמי שהיה אצלנו זה החבר'ה שבאו לבזוז את הקיבוץ. כנראה שהם לא צוידו בציוד כבד, והם לא, כנראה שלא היה להם כלי נשק, כי הם לא ירו. הם באו, הסתובבו, היו אצלנו, היו אצל השכנה, הסתובבו, אבל לא ירו ולא לא השתמשו בשום דבר ולא הדליקו אש. אז מה שנקרא, זה היה מזל, כל אחד באיזה מקום הוא היה. אבל יחד עם זה, ההרגשה הייתה מאוד, מאוד לא נוחה, כי כל פעם מגיעים אליך, מנסים לפתוח את הממ"ד. אתה יודע שאם יפתחו, אז אתה כנראה לא תישאר בחיים, כי אין לך שום דבר להתגונן, חוץ מהידיים. לא ראיתי את זה ככה, וגם לא הבנתי שזה ככה. סיימנו לאכול בסביבות 7:30 בבוקר, כשבדיעבד הבנו שכבר הקיבוץ היה שורץ באיזה 300 מחבלים. ואני פשוט החלטתי שאני הולכת לראות סרט בנטפליקס כדי להעביר את כמה זמן הזה שיגמרו את הטפטופים האלה. ושלחתי לבת שלי, לראומה, שאילתה, תזכירי לי את שם הסרט שהמלצת עליו. ואז זה בעצם היה הרגע שהיא אמרה לי, אמא, זה המצב, אנחנו מוקפים, יש מלא מחבלים, יש יריות, תיכנסו מיד לממ"ד. ועדיין לא כל כך הבנתי מה גודל העניין, ואני באתי לגיל ואני אומרת לו,
ראומה אומרת שצריך להיכנס לממ"ד. עכשיו, גם כשנכנסנו לממ"ד לא חשבנו שזה הולך להיות כל כך הרבה זמן. כל אחד לקח בקבוק, מטען של הטלפון ונכנס, הוא ככה והממ"ד שלנו לא ממ"ד שמאורגן לשעות חירום. הוא משמש כחדר לנכדים שבאים לישון ועוד קצת שולחן עבודה שלי. ואנחנו נכנסים. ואז כשאנחנו מתחילים לטפל, לעבור בוואטסאפ של הקבוצה של בארי, ואז אנחנו מתחילים לשמוע את כל קולות הזעקה והבקשות לעזרה, והבנו שהמצב הוא ממש לא נעים ולא טוב. אבל עדיין לא ידענו איזה סוג מחבלים, איפה יש רוצחים, איפה אין רוצחים, מי זה הקומנדו, מי זה השב"ב, לא ידענו שזה דבר כזה קיים, אבל רק בדיעבד. אבל המתח היה מאוד מאוד גדול, וגם חוסר אונים, שאנחנו בעצם לא יכולים אפילו לעזור לילדים שלנו ולא לנכדים שלנו. ואני פחדתי פחד מוות, ורעדתי, וחשבתי שאני אחטוף התקף לב תוך כדי. וב-11 דקות שמעתי שמישהו נכנס הביתה דרך החלון. הם לא שברו לנו שום דבר. הם נכנסו דרך החלון של המטבח, נשברו שם כמה עציצים על עדן החלון, ואז אני מסמנת לגיל, כבר היינו אז בחושך מוחלט, ואני מסמנת לגיל שהם פה, כותבת לילדים שנכנסים אלינו הביתה, כי אף פעם לא ידעתי איך זה ייגמר, אם אנחנו נשאר בחיים או לא, ואז לפחות יהיה להם איזשהו מסר אחרון מההורים, למה שנקרא, לרגע האמת. ואז אנחנו מחזיקים את הדלת. אני זוכרת שאת רוב הפעמים החזקנו ביחד, כי אמרתי לגיל, אם אנחנו צריכים למות, אז אנחנו נמות ביחד. אני לא נשארת ואתה לא נשאר. אף אחד מאיתנו לא צריך לראות מה הולך להיות אחר כך. היא לא סמכה על היד שלי. אני פחדתי שזה לא... מפרקינסון, שהיא תחזיק כן, בגלל הרעד אני מאוד פחדתי, ואז תמיד באתי יחד איתו, והיינו כזה מין כפיות כזה, אחד עם השני, ומחזיקים ביחד. וזה היה ממש כמו להוריד ידיים כזה, הם עושים ככה ואנחנו עושים ככה, וזה מטורף, אני לא יודעת איך הצלחנו. וכמובן שאנחנו כל הזמן מזעיקים עזרה. מחבלים בבית, בואו תעזרו לנו, אני אומרת לילדים שלי שזהו, כנראה ירצחו אותנו, ואנחנו ממש במצב של... רק אחר כך אני מבינה איזה דברים הטלתי על הילדים שלי כשהייתי... אמרתי להם את כל מה שאמרתי להם, שהם בעצם היו באותו מצב. מחול, הבת זקונים שלנו תמיד אמרה, אמא, אין לנו מי שיעזור, אנחנו כולנו באותו מקום, אתם חייבים להיות חזקים ולהחזיק את הדלת, לא לעזוב. זה כל פעם שהיא אמרה לי. בפעם האחרונה שאמרתי לה, כשהגיעו בפעם הרביעית, אז הרגשתי שהיא כבר ממש כועסת עליי בדברים שהיא כותבת. אמא, אנחנו במתקפה. אין מי שיעזור, תביני, אין. ותחזיקו חזק, אל תעזבו. אז בעצם בסביבות 1 כבר נותק הקשר עם ראומה, בת הגדולה, נגמרה לה הבטריה, לא ידענו מה קורה איתה. גם הקשר עם הנכדים שלי נותק. הספקתי לשלוח לנכד שלי הגדול בן 16, 4 הודעות שעל השלוש הוא ענה, על הרביעית כבר לא. שאבא שלו עוד לפני זה כותב שמדליקים להם אש והם חונקים אותם. ואיפה הצבא? מה קרה לצבא? למה הצבא לא מגיע? אנחנו שומעים שנכנסים אנשים דרך הדלת, אני שומעת שהם דחפו את הדלת שלנו, של הבית הכניסה הראשית. ואני אומרת, אוקיי, דרוכים, עומדים ליד הדלת, אני שמה את האוזן לשמוע מה אני שומעת, ואני שומעת ערבית. אני אומרת לגיל, מחזיקים, לא פותחים את הדלת. ואז אחרי זה אני שומעת עברית. וזה מלחיץ ברמות, כי הם גם אמרו לכמה אנשים בקיבוץ שהם צבא, והם היו המרצחים והם הרגו את האנשים. אז אמרתי, אני לא פותחת, זה מפחיד נורא, ואולי הם אלה שמרצחים, אני לא יודעת. ואז הוא התחיל לדבר בעברית שיחה, ואמר דברים שרק ישראלים יודעים להגיד. אז אמרנו, על החיים ועל המוות, פותחים. ואז ראינו שזה חיילים שלנו, ומה שהסתבר, לא, הם אמרו צבא, אנחנו צבא, ואני אמרתי יופי שאתם צבא, כאילו לא אמרתי יופי שאתם צבא, היינו בשקט מוחלט, אבל כששמעתי את העברית, אז אמרתי לגיל, טוב, חייבים לפתוח, כי אולי זה הצבא שלנו, על החיים ועל המוות, פתחנו, ראינו אותם, אמרו לנו, אל תדאגו, אנחנו חיילים, הכל בסדר.
הנכד שלי ליאור נשכב מתחת למיטה ולא רצה לזוז, הוא נורא פחד. ואיליה וגלי החליטו שאם הם לא קופצים, הם הולכים להיחנק בתוך הממד. הם שניהם קפצו, השאירו את ליאור מאחור ושניהם קפצו. איליה ברח לאיזשהו כיוון, גלי נשכבה על הרצפה ועשתה חיפוי לראש שלה, ככה הוא ראה אותה בפעם האחרונה. ואנחנו לא יודעים מה קרה לה. עד היום הזה אנחנו לא יודעים מה עם גלי. ליאור, מה שהסתבר בדיעבד שהוא בעצם נשאר בממד, או שהוא נחנק או שהוא נשרף, אנחנו לא יודעים, הוא לא יצא משם. קיווינו שאולי הוא קפץ אחר כך, אולי הוא התעשת, שהוא כן רוצה, הוא לא רצה לצאת. ולכן לקח המון זמן, כשבועיים, עד שבעצם פתחו את האלמוני הזה כדי לראות מי זה. עד אז גונן דאג שראומה תשלח DNA, והוא הלך למרכז נהדרים, מילא את כל הטפסים, עשה ביקור בכל הבתי חולים לראות אולי הוא פצוע, כי אמרו פצוע, אז הוא הלך לראות, אבל הוא הודיע לנו שהכאוס כל כך גדול והבלגן כל כך גדול שיד ימין לא יודעת מעצמו מה קורה. אז מה שנותר לנו זה רק לקוות שאולי ביום שישי התבשרנו שליאור נלקח מהממד. מה שגונן אמר לי בדיעבד, מה שהוא לא אמר לי בהתחלה, כי הוא לא רצה להגיד, שכשמטכ"ל היו, הם ראו את גונן, אבל הם לא יכולים לדווח על מתים. אני אמרתי כבר מההתחלה שיום כיפור היה משחק ילדים לעומת מה שהיה לנו בממדים. כי ביום כיפור אתה בא עם ידך על העליונה ואתה שולט במצב. זה נכון שפה ושם נפגעים, אבל בסך הכל הרוב לא נפגעים. ופה, ברגע שיפתחו לך את הממד, אז אתה עומד מולם בלי כלום. השווינו את זה לשואה.